אמן. וידבר אדוני אל משה לאמור, הרומו מתוך העדה הזאת, וכלה אותם כרגע, ויפלו על פניהם. ויאמר משה אל אהרון, קח את המכתה, ותן עליה אש מעל המזבח, ושים כתורת, והולך מהרה על העדה, וכפר עליהם. כי יצא הקצף מלפני אדוני החל הנגף. ויקח אהרון כאשר דיבר משה, וירוץ אל תוך הקהל, והנה החל הנגף בעם, ויתן את הקטורת ויכפר על העם. ויעמוד בין המתים ובין החיים, ותעצר המגפה. ויהיו המתים במגפה 14,700 מלבד המתים על דבר קורח. וישוב אהרון אל משה אל פתח אוהל מועד, והמגפה נעצרה.